אהלן חברים, היום אנחנו נמצאים בפיטסבורג, בנכס שאנחנו כרגע משפצים עבור אחד המשקיעים שלנו. הנכס נרכש ולמטרת השכרה בסופו של דבר, רכישה והשפחה ולהסביר בסוף, אבל סך ההשקעה שלו יחסית לשווי הנכס לאחר השיפוץ נמוכה בפער משמעותי, וייתכן ובסופו של דבר הוא יחליט למכור אותו ולעשות פה רווח מאוד מאוד יפה כבר מהמחירה, וזה נראה בהמשך. כל מקרה האזור הוא מאוד מבוקש, מכאן ולכאן להשכרה או למכירה, הוא יכול לעשות פה רווח מאוד יפה. ובואו ניכנס ונראה את הנכס. נכס כרגע בשיפוץ, נמכור את הדמפסטר, נמכור את כל הזבל מהעבודות. יש פה חצר, חצר גדולה, ו... יאללה, בואו ניכנס. נעשה פה הרבה עבודה. חלק מהדברים שנעשו אפשר לראות כרגע, זה מטבח חדש בשלבי הרכבה, רצפה חדשה, כל הבית, קומה הראשונה יהיה פרקט איכותי ויפה, צבע כמובן חדש בכל הבית, חשמל, צנרת. עוד דבר שעשינו, אפשר לראות פה מתחת לספוטים שם, יש, אפשר לראות קורת תמך ארוכה, זה במקום קיר שפירקנו, היה בעצם קיר שהפריד בין פינת האוכל, איפה שאני עומד כרגע, לבין המטבח עצמו, ואנחנו בעצם יצרנו open space יפה, חלל אחד גדול, זה משהו שאנשים היום מאוד אוהבים, מעלה את ערך הבית, אז זה חלל אחד גדול ויפה שיש פה, ובנוסף לזה יש את האזור של הסלון, חלונות גדולים, נוספנו שירותי אורחים בקומה הראשונה, בין השירותים המורכבים, אבל בעצם בנינו את כל החדר הזה, לא היה קיים לפני. בואו נעלה לקומה השנייה. פה לקומה השנייה תהיה עם שטיחים. ופה בעצם צבענו את הכל, העברנו צנרת חדשה לחימום, לקירור. חדרים מאוד גדולים, יפים. התכנון המקורי היה שהנכס יושכר בסביבות $1,000. ייתכן מאוד שאי אפשר להשכיר אותו גם באזור אולי 1,200 אפילו. סך כל ההשקעה של המשקיע פה על הנכס היא באזור $90,000, רכישה, שיפוץ וכל ההוצאות הנלוות. והנכס שווה הרבה למעלה מ-$100,000, 130, אולי 140, יכול להיות שנמכור אותו במקום להשכיר. יש פה אמבטיה חדשה שעשינו, שלבי סיום, את הקרמיקה חדשה לקיר, וזהו, זו תהיה השקעה מאוד מאוד מוצלחת למשקיע שלנו, ואנחנו נעדכן בהמשך עם תמונות לאחר סיום השיפוץ וההחלטה של המשקיע מה לעשות, אם להשכיר או למכור, כאן או לכאן, הרווח שלו יהיה מאוד מאוד יפה. זה הכל בינתיים. נתראה בסרטון הבא.